בפרק הקודם, זרוב סיפרה עד כמה נמאס לה מקשרים קצרים וחסרי משמעות. נמאס לי מכל הקשרים חסרי המשמעות האלה. עודי סיפרה כי פשוט אין טעם והיא חוששת שמשהו לא בסדר איתה. ולפעמים אני חושבת שאולי משהו לא בסדר איתי, שאף אחד לא מספיק טוב בשבילי. הכל השתנה עם שיחת טלפון באישון ליל. היי מותק, מדבר זר, חתיך ומסתורי. אני בבר מתחת לבית שלך. רוצה לצאת איתי? כן, בוודאי! אני תמיד עונה להצעות מפוקפקות מזרים מסתוריים. תקשיב, השארתי את הברז דולף באמבטיה, אני חייבת לזוז אחר את הבית שלי המוצף, ביי. ביי. זוהי אהבת אמת. האם זהו סטוץ דבילי וחסר משמעות? האם מדובר בקשר שנמשך ונמשך ונמשך ונמשך? האם נעמוד בציפייה הבלתי נשלטת שלי לראות עוד פרק? תשובות בפרק הבא.